תשמע, זו טיסה מאוד מאוד מרגשת, אני מעריך בשבילך, כי זו טיסה שהולכת לסגור עניינים, כמו שאומרים. אני מקווה. תשמע, שום דבר לא סגור עד שזה לא סגור, כמו שאנחנו יודעים. זה נראה טוב, נראה שזה מתקדם, נראה שהכוונות שלי ושלו תואמות. בואו לא נקדים את המאוחר, בואו נגיע לשם, נמצא את המסע המותן, צריך להבין, לא, זה לא בכל מחיר, זה רק אם באמת זה יעשה טוב למועדון, לאורך זמן, לתשתיות של המועדון, כל שבעבר היה כסף גדול בביתר, לדעתי יכול היה להיות מנוצל טוב יותר, כל שצריך לעשות השקעה משמעותית בתשתיות. צריך לראות לכמה זמן זה, שהמטרות באמת תואמות בהכל, ואם כך יהיו הדברים, אז אני מקווה שיהיה לנו מה להודיע בקרוב. במקביל לזה, יש את הנושא של לה פמיליה, את הכתובות גרפיטי, שאתם הגבתם על זה אפילו בציוץ שהוצאתם, וזה מלחמה שאתה מכיר, זה מלחמה שאתה מנהל למעשה מה שהגעת לביתה ירושלים, אבל יכול להיות שעכשיו בעקבות העסקה זה יעלה מדרגה. יכול להיות. לא התרגשתי מזה יתר על המידה כשהצטרפתי למועדון, גם לא היום. זה מאוד פיקנטי לדבר כל פעם על על המיעוט. זה באמת מיעוט. וזה רק מחזק את את הצורך במה שאנחנו עושים. אני אמרתי שהצטרפתי הרבה לפני שידעתי שיהיה שלום כזה או אחר, שבעיניי, ולא רק בעיניי, גם בעיני גדולי הרבנים, גזענות זה חילול השם. לא עושים גזענות בשום מקום, בטח לא בעיר הקודש, בטח לא במשמרת שלי. נלחמתי בזה מהיום הראשון, ואני אלחם בזה עד היום האחרון. וזהו, תשמע, אנחנו לא נרתעים מזה. כל הגרפיטי ודברים שיהיו או לא יהיו, גם השותף הפוטנציאלי מכיר את העניין הזה, וזהו חלק מהסיבה שאנחנו צריכים לעשות מעשה ולהראות שמוסלמים ויהודים יכולים לעשות דברים מאוד יפים ביחד, בלי חשש.